הזינוק במדדים המובילים, כמובן שגם המניות הם חלק ממנו, הרי אין אלה שמרכיבות את המדד, אז המניות אנחנו רואים אותן מזנקות כלפי מעלה, חלקן כבר הגיעו לאזורי הטריגר של הקנייה, חלקן עדיין לא ואולי פספסנו, אבל תשכחו שהאפשרות לרגל נוספת כלפי מטה עדיין נמצאת על הפרק, למרות העלייה האחרונה, אז בואו נראה איך הדברים נראים, פתיח ומתחילים. אז שלום חברים וברוכים הבאים אלינו כאן לסקירה השבועית, סקירת המניות השבועית שלנו כאן בסייקלס טריידינג. אני זיו חכשוריאן, ובדרך כלל הסקירה הזאת יוצא ביום שני, אבל לאור העובדה שהיה לי אתמול הדרכה שהיו בה מאות משתתפים, ואני מקווה שחלקכם הייתם, אז הסקירה הזאת נדחתה ליום שלישי. אז מה אנחנו נעשה היום? אנחנו נעבור על המניות הגדולות בוול סטריט, כמו אמזון, מטא, נטפליקס, אנווידיה, מייקרוסופט ואחרות, וגם מובן גם על המניות שאתם ביקשתם ממני בסקירה שיצאה ביום ראשון, על ידי זה שהשארתם לי בתגובות את המניות שאתם רוצים. אז מי שפחות מכיר, בסקירה שאני מוציא ביום ראשון, תשאירו בתגובה שם את המניה שאתם רוצים, ואני אנתח אותה כאן, כל אחד כמובן מניה אחת, כדי שנספיק לעבור על כמה שיותר, ולעזור לכמה שיותר אנשים, לתת קצת מהניסיון שלי. אז תעשו לייק לסרטון הזה, ותירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, כדי שתקבלו את הסקירות האלו בזמן, כדי שתוכלו באמת להגיב על כמו מה שנקרא בזמן, ותוכלו לקבל את המניה שלכם כאן מנותחת אצלנו. זהו, לפני שאנחנו מתחילים, אני רק מזכיר לכם שאני לא יועץ השקעות, כל מה שנגיד כאן זה על דעתי האישית בלבד, עליכם לבוא ולעשות את המחקר שלכם בעצמכם ולהיוועץ עם אנשי המקצוע. מוכנים? בואו נתחיל. אז אנחנו נתחיל עם מניית אמזון, שאחרי שנתקלה כאן בשיא, פרצה ולא הצליחה להחזיק, ירדה כלפי מטה, ותראו, אני חיכיתי לה כאן, באזור של הקו הצהוב, ותראו איזה באסה. היא כמעט הגיעה לכאן, מטפסת מאוד חזק כלפי מעלה, היה חסר 3% כדי שאני אהיה בתוך התנועה הזאת. זה לא קרה, חלק נוסף מהמניות שנראה היום עשו את אותו דבר, גם המדדים ראינו שהם לא בדיוק הגיעו לתמיכה והתחילו לקפוץ כלפי מעלה. מחזורי המסחר לאט לאט הולכים ודועכים, כן, כתבתם לי גם בתגובות שיכול להיות שקשור בחודש נובמבר, אוגוסט, סליחה, שכמובן גם בארצות הברית יש חופשות בתקופה הזאת, והמחזורים יותר נמוכים, לכן הדברים נכונים, אבל עדיין, גם הירידות היו סופרי חודש יולי, ועם מחזורים גבוהים, זאת אומרת שהייתה פה פעילות, וגם בשבוע הראשון, מחזורים היו גבוהים והלכו ודעכו, אז זה לא רק בשבוע האחרון יצאו לחופשה, נכון? אז אנחנו עדיין צריכים לקחת את זה בערבון מוגבל, כי זו בעצם החולשה שאני רואה בעלייה האחרונה. לא העוצמה שלה, אלא איך היא נעשית, ועד כמה כסף נכנס ומתחייב בחזרה למניה, וזה אני רואה את הבעיה. אז במניית אמזון אין לי כל כך מה להגיד, חוץ מאשר שמבחינתי זה האזור כניסה, כרגע מי שלא נמצא כאן, או מי שנמצא בפנים, צריך להיזהר מאוד מהאזור שאנחנו מתחילים להגיע לרמת $186. מניית גוגל, תראו גם כמה קרובה היא הייתה לאזור התמיכה, ומה שגם כאן אני יכול לראות, זה שגם כאן העלייה, שימו לב איך מתחילה להיות, עדיין דרדלה, פה אנחנו רק התחלנו את השבוע, לא מן הנמנע שנראה פה איזושהי תנועה עולה, ולאחר מכן שוב ירידה כלפי מטה, אוקיי? מניית גוגל יורדת, אולי תנועה כזאת כלפי מעלה, ואז ירידה כלפי מטה, משהו שגם מתקן את כל המהלך הזה. ועדיין, מבחינתי, כל האזור שבין 150 ל-154, זה יהיה אזור קנייה. אם נשבור את הרמה הזאת, מבחינתי אני אצא החוצה בהפסד, וממש את ההפסד עם יחידת סיכון אחת, זאת אומרת שאני אפסיד איזשהו 1% שנגדרתי מראש מהתיק שלי. מניית מטא, כדי שאני אתרשם מהעלייה הזאת, ואני אוכל כביכול להצטרף אליה, אני ארצה לראות פריצה, חזרה, ולאחר מכן פה בחזרה לבוא ולרכוש אותה. ומה שאנחנו רואים כאן כרגע, אנחנו רואים את הסיכון שיש באזורים הללו, אנחנו יכולים לראות את המחזורים שהולכים ודועכים, הייתי אומר שגם יש כאן סטייה שלילית מאוד משמעותית, בכל המתנדים, גם ב-RSI, CCI וגם ב-MACD, אז חברים, זהירות מניית מטא, הגעה גם באזור ה-RSI 2 לאזור של קניות יתר, אפשר לראות מה קרה פה בנקודות הקודמות שהיינו סביב האזורים הללו, אני בהחלט רואה את מניית מטא יכולה לרדת שוב, החולשה
יחסית פה ניכרת. מניית NVIDIA מטפסת כלפי מעלה בעוצמה, שימו לב לריטסט הנפלא שהיה לנו כאן, אצלנו גם אנשים בקהילה לקחו ונהנו עד עכשיו סדר גודל של 33%, פי 4 מהסיכון, יש כאלה שראיתי שלקחו כבר פי 5 מהסיכון אצלנו בקהילה, ממש בנקודה הזאת כאן שהיא פתחה. עכשיו, מה שאנחנו כן צריכים להיות מודעים ב-NVIDIA זה שיש לנו, אוטוטו יש לנו כאן את הדוחות, שימו לב, אנחנו הולכים לראות כאן דוחות ב-28 לחודש, זאת אומרת, יש לנו סדר גודל של שבוע, ואני חושש מהדוחות באופן תמידי, וזה פשוט נקודה שבה אנחנו יותר מאמרים, גם העלייה הזאת כאן, לאט לאט מחזור המסחר הולכים ודוחים, אני הייתי מעדיף לקחת פה כסף לכיס, להגיד תודה רבה ולא להיות מופתע מהדוחות, מה גם ש 30 ועד האזור הזה כאן, זה מדובר בכמעט 40% עלייה, למה שנסכן את זה? לחיצת כפתור וזה אצלי בכיס. למה שאני אסכן? תחשבו על זה תמיד באופן הזה. אם אני עכשיו נגיד קניתי פה $10,000 ואני מורווח $4,000, הרי לחיצת כפתור $4,000 שלי, זאת אומרת לי יש כרגע הון מחודש של $14,000. האם אתם בנקודה כזאת מוכנים להיכנס ולשים $14,000? שאלו את עצמכם את השאלה הזאת. האם זו נקודה שלפני ההתנגדות ולפני הדוחות, שאני מוכן לבוא אחרי שיצאתי, אחרי שאני אצא לבחוץ, האם אני, או אפילו לא נכנסתי, האם אני מוכן לבוא ולשים $14,000 כרגע במניה? עכשיו, אני נתתי דוגמה על $14,000, אבל תחשבו את עצמכם כל אחד והסכום שלו. אם אתם פועלים, נגיד, עם $2,000 במניה, ואתם מרווחים כבר, נהיה לכם 2,800, 40% רווח, האם בנקודה הזאת אתם שמים $2,800? זו התשובה, בעצם התשובה היא זאת שבעצם גורמת לכם לבוא ולקבל את ההחלטה הנכונה. כי שימו לב, זה בעיקר רגשות, מה שאתם רואים פה. היכולת שלנו לבוא ולהבין שהמוח מתעתע בנו, ואנחנו, החמדנות משתלטת, ואנחנו רוצים להרוויח עוד, ומה יקרה אם היא תפרוץ ויכולתי להרוויח עוד 10% והייתי על 50%, והפחד איפשהו, יש כאלה שהסתכלו על זה מבחינת הפחד, וכבר ב-20% היו יוצאים החוצה ומפחדים מההמשכיות כלפי מעלה, שאולי גם תתהפך עליהם. אז הפחד הוא שמנהל. בין הפחד לבין התאווה הזאת והרצון להרוויח כמה שיותר וכמה שפחות זמן, אנחנו צריכים למצוא את מה שנקרא את המרקם הנכון, כדי שהדברים בסופו של דבר ישרתו אותנו לאורך זמן, ולדעת שאין פה משהו שיעבוד ב-100%, אף פעם. זה אחד הדברים שכולנו צריכים לזכור. מניית טסלה, טוב, דיברתי על טסלה, אמרתי שכל עוד נמצאת באזורים הללו היא פחות מעניינת אותי. מניית אפל, תראו את מניית אפל, איך היא מגיעה בדיוק לאזור הקנייה. תראו מה זה, איזה יופי. אזור הזה, בדיוק לאזור הקנייה, כמה היא מטפסת כבר מאזור הקנייה. אתם רואים כל אותם מניות שחיכיתי להם ולא הגיעו, NVIDIA הגיעה, היא הגיעה, 15%. אז מי אמר שאי אפשר ליהנות מהירידות? כל מה שאנחנו דורשים, כל פעם שיש ירידות כאלה, זו ההזדמנות שלנו. לא זו ההזדמנות, זו ההזדמנות שיש בשווקים, כאשר המגמה שולטת היא מגמת עלייה, והשוק יורד, כסף חלש, כסף טיפש יוצא מהשוק, מאפשר לנו לקנות באזורים הללו וליהנות כל פעם מהגל המחודש כלפי מעלה. שם אנחנו צריכים להיכנס, זה האזורים שאנחנו פועלים, פה הרבה מאוד אנשים מהקהילה מאצלנו לקחו, פה, ממש בנקודה הזאת כאן, תסתכלו 40% עד השיא, אוקיי? מניית נטפליקס מטפסת כלפי מעלה, אני לא רואה פה מחזורים גבוהים, עוד הפעם מגיעים לאזור ההתנגדות, וגם כאן, גם לאור העלייה הזאת, תראו, חיכיתי כאן, היא לא הגיעה, אתם רואים, יש כאלה הגיעו, חלק לא, שוב, אני לא חושב שצריך להיות פה בעסקה לפני האזור הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע, אזור ה-C, מה זה האזור C? $698. מניית, מה זה? מניית מייקרוסופט, מניית מייקרוסופט נשענה יותר נכון, על 389, יש פה שתי קווים, נזיז אחד, אזור של $387, והיא מגיעה אוטוטו לרמת $428, ושימו לב, האפשרות כאן, שיהיה לנו כאן תבנית ראש וכתפיים, אני אעשה לכם בצבע אחר, שתוכלו לראות את זה יותר טוב, אוקיי? זאת אומרת, מבחינתי, אזור $428 הוא מאוד בעייתי במניית מייקרוסופט, שימו לב גם הדבר הזה, בירידות אפשר לראות מחזורים התרחבו, בירידות, בעליות פחות, זאת אומרת, לאט לאט הלכו ודעכו, אז זה עוד איזשהו איתות שיכול להיות איתות הזרה. טוב, עוברים למניות שאתם ביקשתם, מניית טאוור, וניתחתי אותה זאת שנמצאת בחול,
טוב, אנחנו נצטרך לראות פה פריצה מחודשת כלפי מעלה, או הגעה לאזור הזה, שימו לב, האזור הזה כבר כביכול מבחינתי כמעט הגיע או הגיע. מה זה האזור? 34.75, ובפועל הגענו כאן בנמוך של הנר הזה, הגענו לרמה של 35.16, סגור של 40 סנט. בדרך כלל דבר כזה יכול לגרום לי גם לפספס את העסקה, או ממש להיות על הקצה לקנות אותה. מקווה שאם אתם בפנים, אז אתם נהנים, ובכל מקרה, תראו את האזור, כל האזור שבין 30, אפשר להגיד $40 ל-$41.5, זה אזור התנגדות. אני לא חושב שאני הייתי נשאר בעסקה כזאת במחירים הללו, הייתי מחכה לפריצה כלפי מעלה. טוב, PDD הייתה לנו כאן עסקה אחת, גם בקהילה לקחנו אותה, וגם פה היא כמעט חוזרת. שימו לב לכל הקווים האלה, אתם רואים הקווים האלה? אלו אלרטים, התראות שאני שם בתוך המערכת, למקרה שהמניה תחזור, ואם היא חוזרת אני אקבל התראה, אני פותח, ואז אני מסתכל ורואה האם זה עונה לקריטריונים שלי. במקרה הנוכחי אנחנו מגיעים שוב לאזור שהוא יכול להיות אזור התנגדות. מהאזור הזה, לתוך האזור הזה, מדובר באזור שבין $150 לאזור של $163, PDD ברמה די בעייתית. בואו נראה, תסתכל עוד צסים מחזורי המסחר, גם מחזורי המסחר לא מראים על משהו מיוחד. COHR, גם כאן אנחנו מגיעים פה, יש לנו על סיפונה של רמת התנגדות. בפעם הקודמת ניסינו לפרוץ ומיד קיבלנו סתירה כלפי מטה. עוד הפעם אני אחכה. בעיקרון אני לא הייתי נשאר כרגע בעסקה, הייתי מחכה לראות שהמחיר פה פורץ כלפי מעלה. ואחרי הפריצה אנחנו מחכים לראות באמת שהפריצה הזאת אמיתית, אנחנו נרצה לראות פה פריצה כלפי מעלה ואיזושהי התייצבות, ואז חזרה בבדיקת הנייר הזה. נייס, נתתם לי כאן עוד אפשרות, נייס, מי שנתן את זה, אני זוכר, רק שבגרף ההוא, שים לב, אין היסטוריה, אז אין רלוונטיות. מניית נייס, אני לא יודע למה צריך לסחור במניה כזאת, כי בגדול היא חסרת מגמה. אני מקווה שרואים את זה. זאת אומרת, היא לא נמצאת במגמה כזאת, או לא, גם לא במגמה כזאת של ירידה, אלא היא פה איפשהו היא חזרת מגמה. אזורים שאפשר לתקוף תמיד זה באזורי התחתית, שמזוהים במקונים והאזורי ההתנגדות, אבל פה, באזור הזה, אנחנו בעצם, הכל יכול להיות פה. אם היא יורדת לפה זה לגיטימי, אם היא מטפסת לפה זה לגיטימי, אז אם ככה אני מאמר על הכיוון, אני לא יודע, כן יש פה שבועיים חזקים, אבל בגדול, אני לא רואה פה איזה סיבה להחזיק את הנייר הזה, או שהיא בכלל תעניין אותנו. רובינהוד כמעט מגיע לאזור התמיכה, שבין 12.80 ל-13.5. אזור התמיכה הבא אמור להיות שוב ברמת $16.5. שימו לב לרמה הזאת, וגם האפשרות שיש לנו כאן, אני לא יודע אם אתם רואים, את האפשרות שתהיה לנו כאן תבנית ראש וכתפיים. כתף, ראש, כתף ימין. אז זהירות מאזור הנוכחי, אזור $20 ברובינהוד, נצטרך לראות פריצה כלפי מעלה כדי להבין שהכיוון חזר להיות עלייה. מניית TEL, TELLL, אפשר לראות שיש לנו כאן דשדוש במניה בין הטווחים הללו. הפרק זמן שהוא די, בוא נסתכל מרגע שנכנסנו לדשדוש, כן, יש פה כמעט סדר גודל של שנה. אז המגמה השולטת היא מגמה שהיא אומרת מגמה שולטת היא דשדוש. אזור התנגדות, אז זה אזור של דולר אמור לשמש אזור שממנו אנחנו יכולים אפילו לבצע עסקת שורט עד הפריצה כלפי מעלה. בואו נסתכל רק שאין פה דוחות, אנחנו כבר אחרי הדוחות. אוקיי, מה זה? אוקיי, זה נמצא בצבע אפור. אוקיי, דבר נוסף שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, זה מחזורי המסחר. בואו נראה, יש פה מחזור מסחר יומי של בערך 30, או ממוצע של 38 מיליון מניות. אז אוקיי, זה לכסף קטן, זאת אומרת, מי שקונה פה, קונה מניות $5,000, זו מניה שמתאימה לו, מי שקונה באיזה 30, 40, 50 אלף דולר מניה, וצפונה, פחות מתאימה מניה הזאת. מחזורי המסחר פה, יש ימים דיכאוניים בנייר, שיש פה 7 מיליון מניות, זה יכול להיות על 4 סנט, 3 מיליון דולר. צריך להיזהר עם זה, להיכנס עם כסף קטן. אוקיי, יש פה איזשהו משהו שקרה מאחרי הדוחות, אז פה בנקודה הזאת הייתי צריך להסתכל על מה קורה פה מבחינה פונדמנטלית, ולמה בעצם זה נראה שבעצם כאילו המסחר נעצר במניה, לבדוק את זה, אבל בגדול,
יכול להיות שמפה אנחנו נראה עוד פעם את ההתחדשות כלפי מטה. אם נראה פה פריצה כלפי מעלה, אז היא תהפוך שוב להיות מעניינת. PATH, טוב, מבחינה היא לא מעניינת בכלל, זאת אומרת, אנחנו רואים את הרמת תמיכה האחרונה שהייתה כאן, באזור 2022, $10.5, המניה יורדת, נוגעת פה שוב, מתחילה לטפס כלפי מעלה. אני לא בא לאמר שפה, אני לא הייתי קונה פה בנקודות כאלה, למה לי לתפוס את המניות הללו? תמיד תזכרו שבסופו של דבר הכסף שלנו יחולק ל-10-15 מניות, למה לי לא לקחת את אלה שנראות הכי טוב? זאת אומרת, למה לבוא לקחת משהו שהוא כל כך נגד המגמה? למה? אוקיי? טוב, קופצת לי פה איזו התראה מאיזושהי מניה. אז למה לעשות את זה? למה, חברים? באמת, באמת למה? תזכרו, למה לא לקחת את הטובה ביותר? ואתם מוגבלים בהיצע? אתם לא מוגבלים. יש אלפי מניות בוול סטריט, ואתם לא מוגבלים בהיצע, ואתם צריכים לבחור את ה10 הכי טובות, לא השם הכי טוב, אלא הכי טובות מבחינת התנועה, למה לבחור את המניות הללו. אז אני לא חושב שיש פה עניין, למרות שהיא פה מחזיקה על רמת התמיכה. בואו נעבור למניית מרה. מניית מרה זלזלה באזור הזה, אבל היא נעצרה בסופו של דבר על אזור תמיכה קצת נמוך יותר, כמו שאנחנו רואים כאן, וזה רמת המפתח, אזור $14.5, $14 זה אזור המפתח, פריצה, שבירה של הרמה הזאת כלפי מטה, ואנחנו נראה פה הידרדרות. לעומת זאת, כל עוד לא שוברים את הרמה הזאת, האזור הזה, אזור שהביא בעבר 1, 2, 3 פעמים קונים, ואם כך, יש פה אזור שקונים. סטופ צריך להיות כמובן מתחת לרמה, ואם היא תחזור, יש פה אפילו אפשרות לקחת אותה פעם נוספת, ומי שבפנים צריך לייחל להגיע לפחות לאזור של $25. אני לא יודע להגיד צפונה, כי השיאים פה הולכים ויורדים, אבל לאזור של 24, כאן לאזור גוף הנרות הללו, אזור 24.5, זה משהו שנראה שאם תתחיל תנועה עולה, זה בהחלט יהיה אפשרי. CTLA, מה שאנחנו רואים פה זה אפשרות של מגמת ירידה ותבנית ראש וכתפיים יותר משמעותית שיכולה להיות. זה שאני מסמן בצורה כזאת, זה לא אומר שהיא תעלה לכאן, היא יכולה מפה להמשיך לרדת. מבחינתי התחלנו פה אפשרות למגמה משמעותית של ירידה, כי השיא שנקבע פה היה במרץ, ואם היא קבע פה שיא נמוך יותר, אז הוא יהיה איפשהו כבר בסדר גודל של ספטמבר, אוקטובר, אם אנחנו נמשיך בקצב הזה. מה שאומר שאנחנו פה יכולים לקבל שני שיאים יורדים, ומה שיווצר לנו פה זה אפשרות שהמוכרים בעצם שולטים, אפשר לראות גם את מחזורי המסחר. אז כל חזרה לאזור של $19 למניה, $19.5 למניה, מבחינתי זה איתות לבוא ולהגיד, איך זה נקרא? חנינה. מניית שופיפיי, אז גם שופיפיי, תראו כמה לא היה חסר הרבה כדי שתגיע כאן לאזור התמיכה ברמת $46, פורצת כלפי מעלה, גם את האזור התנגדות כאן שיכול להיות כאן מלחיץ, אפשר לראות איך אחרי שהמחיר שובר, נוגעת כאן, זו גם מנייה שלקחתי אותה כאן, וגם ראינו אותה בקהילה כאן, את האפשרות לקחת שורט, וגם לקחנו אותה, נהנינו פה מאיזה 3 יחידות רווח, 3 יחידות רווח בא ואומר שעל כל $1 שסיכרנו, הרווחנו $3. מה שאני הייתי רוצה לראות כאן, זה התייצבות של עוד שבועיים, השבוע הנוכחי, ועוד שבועיים מעל הרמה של $69, ורק לאחר מכן חזרה לכאן, ואפשרות שמפה אנחנו נוכל באזור הזה כאן, לקחת עסקת לונג עם סטופ כמובן מתחת לרמה. מניית אנט, מהמניות היפות ביותר, שימו לב לאיתות הקנייה האחרון, איפה? על אזור של $307. המניה קצת יורדת מתחת לזה, אבל שוב מזנקת כלפי מעלה, ובגדול, יש לי פה חיסרון עם המחזורי מסחר, והאפשרות שאנחנו נראה כאן את המניה, אכן נתקלת באזור $366, שיא האחרון, ולמה? שימו לב ללחץ במחירות, ומה קורה בעליות, לא מגיעים הקונים, וזה מעיד על חולשה. בואו נסתכל, גם המתנדים מראים על חולשה עם סטייה שלילית גם ב-RSI, אם כי ב-MACD אני לא רואה שיש לנו סטייה כזאת, גם לא ב-CCI זה לא משהו שנראה ברור, רק ב-RSI, אבל עדיין חולשה יש לנו כאן, אז תיזהרו מהאזור הזה. DQ, מה אנחנו רואים כאן? טוב, זה סימנתי כאן לקהילה, אתם רואים איפה סימנתי את הפטיש? אכן זה באמת קרה קצת לפני מה שתיארתי. אוקיי, אבל בואו נסתכל על המניה, אז, כן, מניה, תעודה.
טוב, המגמה השולטת היא מגמת ירידה, נקודות השיא והשפל מסודרות במבנה מחירים יורד, אנחנו יכולים לראות שהאזור הזה כאן והאזור הזה כאן נשבר כלפי מטה, ואחרי השבירה הרמות הללו משמשות, אחרי הירידה, אזור התנגדות. אז כל חזרה לאזור 17.5, בין 17.5 ל-18 דולר, זוכרים את הפטיש שהיה כאן? טוב, אני לא זוכר איפה הבאתי אותו, אבל זה בדיוק מה שצריך לקרות פה בנקודה הזאת. אוקיי? תזהירות מהאזור הזה. כמובן שלונג אני לא רואה כאן. המומנטום פה הוא מאוד מאוד שלילי לאורך זמן, כן? לאורך זמן, תקופה שמשנת 2021, המגמה שולטת היא מגמת ירידה. סופי, בואו נסתכל עליה. כאן זה גם עסקה שלקחנו אותה בתוך הקהילה שלנו, ואתם יכולים לראות כאן את היחס בין איפה נקודת הקנייה, איפה הסטופ שכמעט נתפס, ואיפה את העלייה, והעלייה צריכה להגיע לפחות עד האזור הזה כאן. למה האזור הזה כאן? כי אולי תתקל בכל האזורי התנגדות שנמצאים לנו כאן. אנחנו קרובים מאוד, זה אזור 8 דולרים, ואנחנו ב7.5, אז חשוב מאוד שאנחנו ניקח את זה בחשבון. מבחינתי זה יבוא ויספק כמעט פי 2.6 ממה שסיכנתי, או מה שסיכנו בעסקה, או מה שסיכנתם בעסקה, כל אחד עם העסקה שלו, אבל העיקרון מאוד מאוד ברור. אנחנו מחפשים מניות שנמצאים במגמה ברורה, ולא במגמת ירידה, בשביל לקחת עסקאות לונג, זה אומר עוד ישדוש, הליכה הצידה בין מחירים שדי מזהים את האזור התחתון ואת המחיר העליון, קנייה באזור הביקוש, שמים סטופ מתחת לרמה, יודעים כמה אנחנו מסכנים בעסקה, ומבינים את ההשלכות של זה. עכשיו, אם זה עובד, אני יודע שקניתי באזור טוב, ואז הקונים ידחפו את המחיר כלפי מעלה, ואז אני יודע שגם יש לי סיכוי טוב יותר להרוויח יותר מפי 2 ממה שסיכנתי בעסקה. הדבר הזה, גם אם אנחנו נאמר בצורה של פעם כן, פעם לא, ממש כמו הטלת מטבע, אמור בתוחלת של 50% לבוא ולהניב לי רווח, כי בעסקה מפסידה אני אפסיד לדוגמה 100 דולר, ובעסקה מרוויחה אני ארוויח 200 דולר, או אפילו 150 דולר, אבל אני ארוויח קצת יותר, כי קניתי במחיר טוב, ולא סתם קניתי, אלא נכנסתי במחיר טוב, ולכן כתוצאה מכך, אני יכול לבוא ולהסיק שהמחיר, אם אני אהיה מספיק סבלני, המחיר יבוא לטובתי, ואני בסופו של דבר ירוויח בעסקה, רק צריך לתפוס את הבטן. זה מה שצריך לעשות, לתפוס את הבטן, לדעת איפה לקנות, לנהל את הדברים בתבונה. אלה בעצם הדברים שאני מעביר בקורס, ואני חוזר ואומר שאני רוצה לצאת פה עם סט חדש של סרטונים כאלה, שיבואו ויתנו לכם את התוכן הזה. כן, זה לא בכמות או בכמות שעות שאני מעביר את זה בקורס, בהבנה המדויקת של הדברים, אבל ככה, מי שרוצה את זה, לראות קצת את ההבנה של איך סוחרים נכון, אולי זה גם יגרום לכם להבין עד כמה הידע הזה והמידע הזה חשוב עבור כל אחד ואחת מכם, שנמצאים שם בצד השני וזקוקים לי או לאחרים כדי לבוא ולקבל החלטה מה דעתנו על המניה. אני לא צריך דעה של אף אחד על המניה, אני פותח ומנתח, בדיוק כמו שאני לא צריך שאף אחד יסיע אותי לשום מקום, אני עולה על הרכב בעצמי ונוסע. למה? פשוט מאוד, למדתי לנהוג על הרכב. אוקיי? מי שלא לומד, יעלה, לוקח סיכון, וכמובן זה אסור, אבל תחשבו על ההיגיון הזה, שאם הייתם יכולים לעלות על הרכב ללא רישיון, כמה תאונות וכמה נזק זה יכל להוביל. אז בשוק ההון, הרגולציה לא מבקשת אישור של אף אחד לבוא אתם לא מבקשים את האישור של אף אחד בשביל להתחיל לסחור בשוק ההון, וזו הסיבה שהרבה מאוד גם מפסידים כסף. אז זהו חברים, אני מקווה מאוד שאהבתם את הסקירה. אם כן, תפרגנו בלייק, בשיתוף של הסרטון, תירשמו לנו לערוץ ותפעילו את הפעמון, אם עדיין לא עשיתם את זה. אני הייתי זיו, ואנחנו נשתמע כאן בשבוע הבא, ועד אז שיהיה לכולנו כמובן בשורות טובות. ביי ביי.